שלום אריה מזרחי. שלום אורי. אני ביקשתי ממך שאנחנו ניפגש סדרת שיחות בזום על תולדות חייך ועל פיתוח הגיס הארטילריה בצה"ל. יש רבים ואני מהם שרואים אותך כאיש המרכזי בכלל בתולדות צה"ל שהעביר את הארטילריה מתקופת, אני יודע, נפוליאון לעידן המודרני, ובאמת מעניין לשמוע את כל התהליך. אז בואו נתחיל קודם כל ככה מההתחלה, מהמשפחה, מהילדות, ואיך הגעת לצה"ל ואיך התקדמת בצה"ל עד שהגעת לשלב שבו באמת עשית עבור צה"ל את הקפיצה. בבקשה. בסדר, דבר ראשון, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה וגם על דברי השבח שהשמעת בהתחלה, אבל אני הייתי רוצה לתת איזושהי כותרת, מכיוון שאנחנו לפי דעתי לא נדון בכל הקריירה שלי אחרי שהשתחררתי מצה"ל, אלא נדון בעיקר בחלק הצה"לי, שזה מה שמעניין אותך. אז הכותרת שאני הייתי נותן, יש אפשרות להשתמש בשתי כותרות. כותרת אחת היא מעמק הבכה לסולטן יעקב, שהיא למעשה מגלמת את, את קפיצת המדרגה של חיל התותחנים מ-73 ל-82. וכותרת שנייה, אולי קצת יותר פילוסופית, הייתי קורא לה כעוף החול. חיל התותחנים, מה שנקרא, התנער כעוף החול, קם מאפרו, והיום הוא נמצא במצב אחר לחלוטין ממה שהוא היה בהיסטוריה של צה"ל. אבל אם אתה רוצה להתחיל במשפחה ובמקורות, אז אין בעיה. בבקשה. אז בוא נתחיל. כן. אני... אין לי כאן את התמונות להראות לך, לא הכנתי את זה, אבל יכול להיות שבאייפון יש את זה באיזשהו מקום. לא, לא, עזוב, תספר. כן, אני נולדתי במקום שנקרא 1,000 דונם. להרבה מאוד במדינת ישראל אין מידע על המקום הזה. זה פרדס ענק של יכין חתל, שנמצא בין קיבוץ נען לקיבוץ חולדה, והכפר הסמוך אליו, אני נולדתי ב-11 לספטמבר 42, ראש השנה, דרך אגב, והכפר הסמוך אליו היה כפר שנקרא נענה, כפר שנמחה על פני אדמה. יש שכונת נענה בעזה, כפי שאתה יודע, במחנות הפליטים הם סודרים לפי כפרים. הכפר הזה היה כפר מרצחים. אוקיי. אבא שלי היה שומר ותיק, והוא ואימא שלי ואני גרנו במה שנקרא בית השומר, שעומד עד היום על גבעה, כאשר היישובים הקרובים ביותר, העבריים, היו נען וחולדה, אחד מרחק של 6 קילומטר, השני מרחק של 8 קילומטר, לבד. תספר את זה היום, איש לא יבין זאת. אבי זיכרונו לברכה ואמי זיכרונו לברכה נישאו בתחילת סוף שנות ה-30 או תחילת שנות ה-40. אמי עלתה מאוקראינה כחלוצה במסגרת תנועות הנוער, שהעלו אז את בני הנוער מפולין ואוקראינה. ואבי, משפחתו היא מביירות, לבנון. הוא נולד בארץ, משפחתו חזרה לביירות, והוא הגיע לארץ שהיה בערך בין 16-17, הוא ברח מביירות, והפך להיות שומר. פרשה מאוד מעניינת שהיא ידועה לפחות לחובבי היסטוריה, היא שהוא היה בין שבעת השומרים בפרשת קוסקוס טבון. פרשת קוסקוס טבון זאת פרשה שהייתה בשנת 1935, במסגרת מה שנקרא גאולת הקרקעות, ואז רכשו
המוסדות שהיו אז רכשו את אדמות קוסקוס ואת אדמות טבון, שני כפרים ערבים, שעליהם יושבת היום קירת טבעון וקיבוץ אלונים. כאשר הגיעו החורשים, מה שנקרא, לחוש את הקרקע, שבעת השומרים שמרו עליהם, והתפתחה תגרה בנשק חם בינם לבין הכפריים, ובתגרה הזאת נהרג בנו של מוכתר קוסקוס, ושבעת השומרים, ביניהם אבי, הובלו אחר כבוד לכלא הבריטי. זה התחיל בעונש מוות והפך למאסר עולם, בסופו של דבר זה נגמר ב-18 חודש בכלא אטליט ואחר כך בכלא אקו. המסורת של השומרים, שמי שייסד אותה היו חבר'ה כמו אריה אברמסון ואחרים, הייתה שהם חייבים לנדוד ממקום למקום, כמו הבדואים. והאימא שלי באיזשהו שלב, כשהייתי בשנה וחצי, נמאס לה מהסיפור הזה, היא אמרה לו, תשמע, אנחנו צריכים למסד את מקומנו, ואז הם עברו לכפר סבא ושם גדלתי, הלכתי לתיכון ולעממי ולתיכון וכדומה. אני נקראתי על שמו של אחד השומרים המיתולוגיים שנקרא אריה אברמסון, שהיה חבר טוב של האבא שלי, והוא למעשה בשנת 1933 הכניס אותו לאגודת השומרים, ועל שמו אני נקראתי. בכפר סבא, ילדות, כמו כל ילדות אחרת. אם אתה רוצה לעמוד על המקורות, למה התעניינתי ולמה אני מתעניין, ומה הרקע שלי בצבא, אז אני יכול לספר לך שמעבר להיותי, מה שנקרא בכפר סבא של אז, צייד, אנחנו בגיל 13, אלה רובי טוטו, והיינו הולכים לצוד, החברים שלי ואני, בחלק המזרחי של כפר סבא, אז היה גבול עם קלקיליה, אבל מעבר לזה, אני אהבתי מאוד לקרוא. לאבא שלי הייתה ספרייה גדולה מאוד, והיו מספר ספרים שאני הושפעתי מהם בילדותי. קראתי המון. לדוגמה, ספר שאני לא יודע אם אתה מכיר, זה נקרא צ'ינגיז חאן. ספר של איזה סופר סיני שתורגם לעברית. כן, אני מכיר. ושני כרכים. מאוד מעניין. ואני קראתי אותו לפחות איזה 3-4 פעמים, ואני זוכר כל פרט. ואת כל טקטיקות הלחימה של הבחור הזה, שלקח אומה שלמה, שהייתה אומה של נוודים, והפך אותה לאימפריה ששלטה במרבית אסיה, וכמעט הגיעה לאירופה. גם הגיעה לארץ ישראל. גם לארץ ישראל. וספר שני שהושפעתי ממנו, היה ספרו של אלכסיי טולסטוי, הבן דוד של לב טולסטוי, שנקרא פטר הראשון. והוא מספר בשלושה כרכים את סיפורו של פטר הראשון, הצאר הרוסי, שלקח את רוסיה והפך אותה למעצמה מערבית, באכזריות רבה, אבל עם חזון, ועם כמה מאבקים ומלחמות כמובן. וכמובן, כל ספרי, בילדותי, יצאו הרבה מאוד ספרים של מלחמת העולם השנייה. החל מצבאו הפרטי של פופסקי ודרך צבא הרפאים וכלה בבריגדיר הרגלים, וספר מאוד מעניין של גנרל גרמני שנקרא, גנרל שריון גרמני, שנקרא ללא תקווה וללא פחד. מאוד מעניין. והרבה מאוד ספרים, אני לא עכשיו לא אפרט לך אותם, וגם את במערב עם קול חדש של רמר, קראתי אותו בגיל 14 אני חושב, ובחזרה של רמר. והייתי, בקיצור, העסק הזה נכנס לי באיזשהו מקום לראש, והיה לנו בתיכון, היה לנו מנהל בית ספר, שהוא גם היה מחנך, של הכיתה שלי בתיכון, קצנלסון בכפר סבא, וקראו לו גדליהו לחמן, איש מאוד רציני, וכש
כשסיימנו את התיכון, הוא היה גם המחנך שלי, אמרתי את זה כבר. וכשסיימנו, אנחנו היינו כיתה קטנה, 17-20, אז לא היו כיתות גדולות כמו היום. וכשסיימנו את התיכון, הוא שאל אותנו, שבנו בשעת מחנכת הזאת, לקראת הסיום, ושאלנו אותנו אחד, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? ואחד אמר שהוא רוצה להיות דיפלומט, והפך להיות לאיש עסקים, והשני אמר שהוא רוצה להיות וטרינר ונהיה עורך דין, אחד דומה. כשהוא הגיע אליי, אמרתי לו, לא אמרתי לו מה אני רוצה להיות, אבל אני אהיה גנרל. וכשבאמת נהייתי גנרל בגיל 36-7, משהו כזה, ובעיריית כפר סבא עשו לי קבלת פנים, כי אנחנו הייתי מאושיות העיר, מה שנקרא המושבה, והביאו את גדליה לחמן לברך אותי, והוא סיפר את הסיפור הזה, שזה סיפור מעניין של מה שנקרא דבקות במטרה. אז זה הסיפור של, זה הסיפור של ילדותי. יש הרבה מאוד סיפורים, אם אתה רוצה, היו לי, באלף דונם, היו לי שתי אומנות מהכפר הסמוך, איישה ופתמה. ואני זכרתי שאני זכרתי שכל הזמן הייתי מתגעגע לאיישה ופתמה ולאלף דונם. ואבא שלי שהיה גם השומר של כל האפוטרופוס למצפי נפקדים, של כל הפרדסים באזור כפר סבא, היינו מאוד מקורבים בזמן הממשל הצבאי, היינו מאוד מקורבים לערבים בג'לג'וליה, בטירה, בטייבה, מה שנקרא בשולש הקטן, וההיכרות בינינו לבין המשפחות האלה נמשכה, והייתי אומר אפילו היום כבר קצת פחות, אבל היא נמשכה די הרבה שנים. יש גם סיפורים על, על הקונפליקטים שנוצרו כך וכך או אחרת, אבל זה למהדורה אחרת. צה"ל, אני הגעתי לצה"ל כרגיל, רציתי להגיע לקורס טייס, וסיבנתי בראייה, אני קצר רואי, אבל כשהגעתי לתל נוף, מיד תפסו אותי, זרקו אותי חזרה לבקו"ם, והחבר'ה שלי בתיכון, כיתה מעליי, אמרו לי שכדאי לי להגיע, היו קציני תותחנים, אמרו לי כדאי לך להגיע לחיל הזה, זה חיל מעניין, ואתה גם, בנתונים שלך, אתה גם תוכל להגיע לקצונה. ואכן הגעתי לתותחנים. באיזה שנה התגייסת? אוגוסט 60. התגייסתי באוגוסט 60, השתחררתי באוגוסט 83. 23 שנה בצבא הגנה לישראל. טוב, אז מה מצאת בצה"ל? בבקשה? מה מצאת בצה"ל? לא. אני אומר, מה מצאת? הגעת לצה"ל ומה מצאת בו? תראה, מה... בוא אני אגיד לך משהו. כשאני מסתכל על זה היום, לאחור, הרי כל אחד יספר לך סיפורים של הבטחות ועניינים וכל זה. רפול, שהיה רמטכ"ל, לפי דעתי הרמטכ"ל הטוב ביותר של צה"ל. אבל רפול לא היה בזמן שהתגייסת, הרבה אחרי זה. בבקשה? רפול לא היה בזמן שהתגייסת, הוא היה הרבה אחרי זה. כן, אז אני מדבר, אני אומר, רפול היה רמטכ"ל כשהייתה מלחמת שלום הגליל, והוא כן. מינה אותי לתפקיד כתמ"ר, והוא גם היה מפקד האוגדה בעמק הבכר. כן, תזוז אחורה, תזוז אחורה. ומכיוון שכך, כשהסתיימה, או לא הסתיימה, עדיין מלחמת שלום הגליל, באזור תחילת 83, רפול קרא לי ואמר לי, יאללה, אתה הולך להיות אלוף, אני אתן לך תפקיד אלוף. אמרתי לו, תשמע, אני בסך הכל בקושי 3 שנים תת-אלוף, ולא עשיתי שום תפקיד אחר. הוא אומר לי, אתה הולך, כמו שהוא היה אומר תמיד, מזרחי, אתה תעשה מה שאני אומר לך, אתה הולך להיות אלוף. אבל היו אירועים נוספים, הייתה ועדת כהן, לאחר סברה ושתילה, רפול עזב.
ואני הרגשתי באמת, עזוב עכשיו את קיום הבטחות, אבל אני הרגשתי באמת שאני לא יכול להישאר בצבא, ואני אומר את זה היום בריש גלי, ויסלחו לי האחרים, אסור לדבר על זלים אחרי מותם, אבל אני לא יכולתי להבין איך ממנים רמטכ"ל שלא היה מג"ד סדיר, ולא היה מח"ט סדיר, ולא היה מפקד אוגדה סדירה, ולא נלחם בשום מלחמה. לא הבנתי את זה. ואמרתי את זה לארנס, שהיה שר הביטחון, בין העיניים, והשתחררתי. ואני לא מצטער על זה שהשתחררתי בגיל כל כך צעיר, כי בהחלט הייתה לי אפשרות לפתח קריירה נוספת. יש לי היום חברה משגשגת, אנחנו נותנים פרנסה ל-200 ומשהו משפחות בישראל. הייתי מנכ"ל משרד השיכון בתקופה הכי קשה של ממשלת רבין, שהיינו צריכים לקלוט מיליון עולים מרוסיה. אני בניתי את מודיעין בידיים שלי, את כל המחלפים. ואחר כך הייתי גם יושב ראש טאס, והבאתי את החוזה הכי גדול שהיה למדינת ישראל, מה שנקרא הטנק הטורקי, משהו כמו 700 מיליון דולר, שעד אז לא היה דבר כזה. אבל לא חשוב, אני אומר, הייתה לי קריירה ענפה, ויש לי עדיין קריירה ענפה, והיום אני כמעט משלים פעמיים, כפול, את מספר השנים שבהם הייתי בצבא. אבל נחזור לעניין הצבאי. התגייסתי לחיל התותחנים, ומסלול רגיל, טירונות, קורס מ"כים בשבטה, קורס קצינים, קורס קציני יסוד, קורס קציני חת"ם, קורס של חצי שנה, שהוא לדעתי הקורס הכי רציני בצה"ל. וכל בוגרי יסוד, אנחנו רואים איזה קורס יסוד, כל בוגרי יסוד, הקורס הזה של חצי שנה, הם היום איפה שהיו נעימים, שים אותם, שים אצבע בכלכלה, הם נמצאים שם. חבר'ה באמת רציניים. קורס רציני. הגעתי לגדוד 403, הייתי מפקד סוללה בגיל, ממש קיבלתי את הסגל, הייתי מפקד סוללה, של תותחי ה-155 המתנאים הראשונים, תוצרת הטס. עברתי אחר כך לגדוד אחר, 402, אחרי זה 404. בקיצור, התגלגלתי. באותה תקופה, תפקיד מסול, מ"פ, מה שנקרא, לא רק בתותחנים, אלא גם בשריון וגם בכיר, אתה עשית תפקיד 4 שנים, 5 שנים. מפקד סוללה, ממ"ח בבה"ד 1 או ממ"ח בקורס קצינים, קצין סיורים ומדידות, קצין ניהול אש, כל התפקידים. במסגרת התפקידים שלי, אני הייתי בגדוד 404, שהיה גדוד החביר לשריון, גדוד ששייך לגייס. כל הזמן אני הייתי קשה. מה זה קשה? קשה זה קצין קישור ארטילרי שהוא הולך עם דודי הטנקים של, של חטיבות הטנקים, הייתה אז חטיבה אחת, חטיבה 7, ובכל התרגילים שלהם תמיד אני הייתי הקשה, בכל הגדודים, גם בגדוד 52 וגם ב-46 וגם ב-82 וגם ב-9. ועברתי קורס מפה עם שריון בהצלחה רבה, בינתיים, מה עם מלחמת ששת הימים? לא הגיע עוד? חכה, עוד מעט אני אגיע. כן. אבל זה בתקופה שלפני ששת הימים. ששת הימים הייתה מלחמה של הצבא שהתאמן. אני רוצה לומר לך שהצבא שלפני ששת הימים היה צבא עם הרבה מאוד ניסיון, ולא, זאת אומרת, לא עשית תפקיד שנה ועברת לתפקיד אחר. אתה ישבת באותו תפקיד, באותה סירה ועם אותם דברים במשך 4-5 שנים ולמדת את המקצוע כמו שצריך, מה שנקרא כדבאי. ובמסגרת התרגילים האלה של חטיבה 7, וזו נקודה חשובה שאני רוצה לדבר עליה, אני הבנתי
יותר ויותר את הצרכים של השריון, של המסתערים. הייתי גם קשה בתרגילים של חי"ר, של גדוד 50 ושל גדוד 12 וכן הלאה, אבל הבנתי מה צריך לעשות. הבנתי מה צריך לעשות. ובזמנו היה מח"ט שבע, בחור בשם הרצל שפיר, משכמו ומעלה, אני אומר, ובתרגילים, סדרת התרגילים שהיינו עושים, היו תרגילי קשר עם רכבים על כל הנגב, ובאחד התרגילים הוא סיכם את התרגיל לקראת השלב הבא, ולפתע פתאום הוא אמר, אני רוצה לדבר עכשיו על תפקיד הקטק והקשר. עכשיו, בשבילי זה היה חדש, כי בסך הכל השריונאים לא כל כך התייחסו. אליי אולי התייחסו בגלל האישיות, בגלל שהייתי חבר שלהם. הממפאים אז היו אורי אור, היה גדעון אבידור, היה שמי קפלן, ינוש הממפא ב-52, זאת אומרת, ההיכרות שלי איתם הייתה היכרות אישית. אבל לא ציפיתי שהמח"ט פתאום ידבר על ארטילריה, מה קרה? ואז הוא אמר את הדברים הבאים. הוא אומר, תראו, בקרב התקלות אני מצפה לאיש התותחנים שנמצא במסלול הקדמי ליד המגד או ליד הממפי, אני מצפה ממנו שלא יבלבל לממפי או למגד את המוח. אני מצפה ממנו שברגע שהוא רואה את המטרה, והמטרה בקרב התקלות, דבר ראשון שיתווח אותה, אחרי שהוא מתווח את המטרה, ויש לרשותו סוללה או גדוד, או לא משנה איזה איש יחידת אש, שיכנס לרשת ויגיד למגד שלו, אני מוכן על המטרה. למגד יש מספיק בעיות עם המפאים שלו. מי מימין, מי משמאל, איך תוקפים ולא תוקפים, וברור שהוא לא יגיד שום דבר לקשה שלו. עכשיו, אם הקשה לא יוזם, ולא מכין את העסק, ולא נכנס לרשת ומתערב, אין אש על היד. עכשיו, הדבר הזה נכנס לי למוח. נכנס לי למוח. ששת הימים, אני הייתי אמור להיות קשה בגדוד 79. שזה היה גדוד שתמיד הייתי הקשה שלו. אבל גדוד 404, הגדוד שלי, שלחו אותו לציר קונטילה, והמגד, שהיה גם המסך של שבע, צביקה שפיר, אמר לי, ירי, תשמע, אתה חייב ללכת עם הגדוד, כי הסמגד, קרלו סגב, אין על ידו שום קצין בכיר אחר, ואם חס וחלילה יקרה משהו, אתה צריך להיות שם. אני קצת התנגדתי כמובן, יש מלחמה ואני קשה, איך אני אעזוב את זה, אבל הלכתי לשם, ו... עשינו את המלחמה שלנו, לא מלחמה מי יודע מה מפוארת, בעיקר נסענו, אבל התראה מזל, ובמיטלה אני כבר הייתי, הייתי קצין הסיורים והמדידות של הגדוד, הייתי כבר בתעלה. אבל הגדוד עדיין היה באזור המיטלה, ואני חיכיתי להכניס אותו לעמדה, והסתבר שהסמגד שלי, קרלו סגב, מפי המפקדה וקצין הרכב, נהרגו כאשר הם... באו לקחת מסעית ממולכדת לצורך המסעת תחמושת, ואני נהייתי ממלא מקום סמגד. ואז התחילה מלחמה, שלא כולם מכירים אותה, אבל מיד ביוני, מיד בתום מלחמת ששת הימים, אותם ששת ימים, המצרים לא ויתרו, ואנחנו שהיינו פורסים על גדות התעלה, ספגנו הרבה אש, ירדו עלינו מטוסים, אנחנו הראשונים, דרך אגב, שהדלקנו את בתי הזיקוק, וגדוד 404, אבל באוגוסט הייתי מתוכנן ללכת ללימודים אקדמיים, ולא הייתי מוכן לוותר. אמרתי, אני, יש לי עיקרון בחיים, שמה שאני מתכנן אני עושה, והייתי מתוכנן ללכת ללימודים אקדמיים, חשבון הצבא, ויצאתי ללימודים אקדמיים. במסגרת הלימודים האקדמיים שלי, הייתי במנמש סמגד, ומתוך השנתיים שהקצו לי, בערך חצי שנה הייתי בקווים, או בסיני, בהתשה, או בבקעת הירדן, או בעמק בית שאן. ואז סיימתי את הלימודים, הגעתי חזרה לסיני למלחמת ההתשה,
אמרו לי... מה, דרך אגב, מה למדת? בבקשה? מה למדת? לא הבנתי. מה למדת? אני לא שומע אותך טוב, אורי. מה למדת? מה? למדת, מה למדת באקדמיה? מה למדתי? למדתי מזרח תיכון, חוג עיקרי, וכמובן למדתי ערבית, וכל מה שהיה, המורה שלי היה פרופסור שמיר, שאחר כך היה שגריר במצרים, איש מאוד רציני. הוא דרך אגב, כשסיימתי את הלימודים, סיימתי בציונים גבוהים מאוד, והוא רצה שאני אלך למסלול אקדמי. אבל וזה די דקדק לי. אבל מלחמת ההתשה קרה לי, וחזרתי, אמר לי אז הקטמה, הוא אומר לי, תשמע, אנחנו צריכים מסולים. אני אומר לו, תשמע, אני כבר הייתי 4 שנים, 5 שנים מסול, והייתי סמגד, מה עכשיו? הוא אומר לי, לא, צריך מסולים, טוב. אז שירתי בסיני, הייתי קמב"ץ, הייתי מטה צביר, שזה איזה בחור שתלוי בין שמיים וארץ במטוס דרור ומטווח את סולות ארטילריה, וכל הזמן מעיפים עליך טילי SA2 ו-SA3, לא נחמד. ומלחמת התשה הייתה מלחמה מאוד קשה, ובעיקר עבורנו, עבור התותחנים. התותחים שלנו היו תותחים, בוא נאמר, בלשון עדינה, לא ראויים, אוקיי. תותחי ה-155 שלנו, הקוטר הקנים היה בערך כבר 159. היית יורה, עד שאתה היית מגיע למטרה, זה היה בערך 20 כדורים, שהיית יורה, יש לתכלית שום דבר לא פוגע. וזה היה מאוד מתסכל, כל הסיפור הזה. מכיוון שחיל התותחנים סבל מנחיתות בתקציבים, גם כלי הנשק שלנו, השתמשנו בנשק שלל, ב-122 ו-130 וכל מיני כאלה מרעין בישין שלקחנו מהמצרים בששת הימים, והמפקדים שלנו אז היו ציונים כאלה, פטריוטים, הם לא רוצו לקחת יותר מדי כסף מהמדינה, אמרו אנחנו נשתמש במה שיש וככה זה נראה, לצערי, אני אומר את זה. אחרי, ביליתי בערך 3 שנים מחיי בסיני. אני אהבתי את המדבר, אהבתי את סיני, ובתפקידי כקצין אג"ם של האגד ארטילרי הסדיר, שזה היה חטיבה הסתירה, או האגד הסדיר היחידי של חיל התותחנים, כל הנושא של תורת חתם והאימונים עבר דרכנו בסיני. ואימנו אז את... פלוגות הסירקים, או אז פלוגות סיור לאגדים ארטילריים, התחילו להקים אגדים ארטילריים, והקימו להם פלוגות סיור, כמו לחטיבות הטנקים, ואימון חטיבות הסיור היה באחריותי. ואז נזכרתי בסיפור של צבאו הפרטי של פופסקי, איך נוסעים עם ג'יפים במדבר בדיונות. באמת, אחד לאחד. והכרתי את סיני כתקף ידי. היית אומר לי להגיע באמצע הלילה, אני לא יודע לאיזה נקודת סיור, על ציר חתם, הייתי נוסע ומגיע בלי אורות.